היי לכולם, אני חן מזרחי, ובסרטון הזה אני אראה לכם איך להכין סלט רביולי שאתם הולכים ללקק את האצבעות שלכם מהסלט הזה. זה פשוט סלט כל כך כל כך טעים שאני מכינה אותו לאירועים מיוחדים וחגיגיים כמו הדלקת נרות של חנוכה. אז אם אתם כבר נמאס לכם מהספגניות ואתם מחפשים איזשהו סלט לא הכי קליל, אוקיי? הוא לא איזה סלט בריאות מטורף, כי יש לנו פה רביולי ואנחנו מתגנים קצת וזה, אבל הוא כל כך כל כך טעים וקצת מגוון את השולחן עם כמה ירוקים וקצת צבעוניות וקיצור סלט מעולה מעולה מעולה. בואו נתחיל לעבור על המצרכים שלנו. יש לי פה... פה יש לי עלי בייבי, טרד בייבי, אפשר להחליף גם בכל סוג של עלי סלט, אפשר גם חסה, אפשר עלי בייבי אחרים, אורוגולה. למה הסתבכתי עם המילה הזאת? יש לי פה פטריות פרוסות, השתמשתי פה בפטריות פורטבלו, מיני, קטנות. יש לי פה פלפל אדום, ברוקולי שפירקתי לפרחים קטנים, בזיליקום, אגוזי מלך, פטה, שום קטוש, סילן, חומץ בלסמי, לימון, פלפל, שמן זית, מלח, ויש לי פה רביולי קנוי, אוקיי? אני לא הולכת עכשיו להכין במיוחד רביולי לסלט הזה. זה בסדר לקנות קנוי בסופר. אז אנחנו נתחיל. קודם כל אני קולה את הפלפל האדום. אני שמה אותו על אש גלויה, חשופה. אפשר גם בתנור. אופה, רגע. אני שמה אותו על אש וקולה אותו עד שהקליפה משכימה מכל הצדדים כל פעם. מסובבת, עד שזה משחיל מכל הצדדים. בואו נעבור בינתיים לברוקולי שלי. אני מדליקה את האש על אש בינונית גבוהה. שמה קצת, לא שמן זית, אני שמה קצת מים. אני רוצה קודם שהברוקולי יתרקח. אני אחכה שזה טיפה יתחמם. אוקיי, זה כבר חם. אני מוסיפה את פרחי הברוקולי. ואני בעצם רוצה לרקח אותם קודם, ואחר כך להקפיץ אותם קצת בשמן זית, עד שהם טיפה, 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 קצת יקבלו קצת השחמה כזאת. אתם תראו שברגע שהברוקולי הוא מתבשל, אז הוא הופך, הצבע שלו משתנה והופך להיות לירוק בוהק כזה. אז המים פה רותחים, אני מכסה, המים זה בשביל לרקח את הברוקולי, אני מכסה. האש היא על אש בינונית, נותנת לזה כמה דקות, בערך 3-4 דקות, ככה עם המים, ואחר כך אני פותחת את המכסה ונותנת לכל המים להתעדות. בינתיים אני מסובבת פה את הפלפל לצד אחר כדי שימשיך להשכים. אוקיי, אתם רואים איך הצבע של הברוקולי כבר השתנה. אני עכשיו קצת מערבב, ותראו גם כל המים התעדו ונספגו בברוקולי. אני מוסיפה קצת שמן זית. אני רוצה טיפה לתת לו קצת הקפצה עם שמן זית, ואני מוסיפה מעט מלח גם לברוקולי. מערבבת ומקפיצה עם השמן זית בערך דקה, שתיים. אוקיי, זהו. את הברוקולי אני מעבירה בינתיים לקערה. אוקיי, בואו נבדוק מה עם הפלפל. נראה לי שהוא צריך עוד קצת. אופה. אוקיי, עכשיו אני ממשיכה לפטריות. אוקיי, אני מדליקה את האש שוב. אש, הפעם אני שמה על אש גבוהה. שמן זית שוב. שמן כבר חם, המחבת חמה, אני מוסיפה את הפטריות למחבת. טיפה מלח גם לפטריות, ומקפיצה את הפטריות בשמן עד
שהן מתכווצות, משחררות את כל הנוזלים שלהם ומשכימות יפה. טוב, הפטריות ממש התכווצו והשכימו יפה, אני מוסיפה את השום הקטוש, מערבבת, מקפיצה ככה איזה כמה שניות, ועכשיו אני מוסיפה את הטילן, ושנותן מתקתקות נפלאה, טיפה מנמיכה, ואת החומץ הבלסמי, מערבבת ממש כמה שניות, רק כדי שהפטריות קצת יספגו את הסילן והחומץ, ו... וואי, החומץ עלה לי כזה. ואני מחבה. וזה בסדר שנשאר רוטב, אני לא רוצה שכל הרוטב יתעדה, כי הרוטב הזה זה יהיה גם הרוטב של הסלט. אני מעבירה את הכל לקערה. אוקיי. זה פה, עכשיו אני חוזרת לפלפל, פלפל שחור, שחום, פחם מכל הצדדים, אני מניחה אותו בצלוחית, וישר מכסה אותו בניילון נצמד, כדי לשמור את העדים בפנים. העדים האלה אחר כך יעזרו לקליפה להתקלף בקלות. אני משאירה את זה ככה עם מכסה, עם הניילון נצמד, בערך 10 דקות. אני אחכה קצת. אפשר בינתיים להרתיח מים לרביולי. טוב, הפלפל נשב לו פה עם העדים, אנחנו עכשיו נקלף אותו. בינתיים הבאתי פה מים, הרבה מים בסיר לרתיחה. אני מוסיפה מלח כדי שהרביולי יספוג את המלח, ונוסיפה את הרביולי למים הרותחים, מתבשלים להם כמה דקות. עכשיו, את הפלפל, אתם רואים עכשיו הקליפה היא פשוט יורדת, עושים ככה והיא יורדת. טוב, יש לי פה את הפלפל, קילפתי אותו, אני מורידה את הראש ואת כל העורקים והגרעינים מבפנים וחותכת לרצועות. אוקיי, חתכתי לרצועות, זה גם ילך לסלט המהמם שלנו. הרביולי פה כבר מוכן, איך שזה מוכן, אני מעבירה אותו ישר למחבת. ומה שאני עושה עכשיו, אני קצת מקפיצה את הרביולי, מתגנת אותו קצת, ועכשיו הוא יהפוך להיות מין קריספי כזה, ומה זה כיף לאכול אותו ככה. עם קצת שמן זית, ככה שהשמן זית יהפוך אותו לקריספי. וואו, אתם לא מבינים כמה זה טעים, אפשר לאכול את זה גם ככה. ככה, לנשנש את זה, אפילו לא ביחד עם בסלט. אני מערבבת, מקפיצה את זה, עד שהם מקבלים כאלה, הם מתחילים להזהיב כזה, מקבלים נקודות שחומות יפות כאלה של טיגון. טוב, אתם רואים? את הנקודות השחומות שהרביולי מקבל, וזה הופך להיות קריספי כזה, טעים, להרבב בעדינות, אוקיי? זה ספציפית, השתמשתי פה ברביולי בטטה, שאני אוהבת את המתיקות של הבטטה, שהולכת פה עם הסלט, עם הסילן של הפטריות וזה. זה מאוד מתאים, אבל תכלס אפשר להשתמש בכל רביולי, טורטליני, כל סוג של בצק ממולה, אפשר בגבינות, אפשר מה שאתם רוצים, זה ממש לא חייב להיות בטטה. טוב, אני אסדר פה, ואז נרכיב את הסלט. אוקיי, נראה לי יש לנו פה את כל המצרכים על הסלט מוכנים. עכשיו זה הזמן להרכיב אותו. אז אני שמה לי קצת מעלים של הבייבי טרד פה למטה, על זה. אני אשים קודם את הפטריות, ביחד עם כל הנוזלים, אוקיי? זה יהיה הרוטב, חלק מהרוטב. זה הולך לפה, את הברוקולי, מניחה פה. מה עוד יש לנו? את הפלפלים, מניחה פה. עכשיו את הרביולי, אבל רגע, לפני את הרביולי, עדיף לשים ממש... לשים ממש לפני שאתם מגישים, כי אז אם הוא יישב הרבה זמן בסלט, הוא יאבד מהקריספיות שלו, אבל אני רוצה שתהיה. זה כזה קריספי וטעים לאכול את זה גם ככה. באמת, זה אחלה נשנוש. זה מהמם. טוב,
רביולים, אני שמה. אוקיי. חייבת לי בלגן. את הבזיליקום אני פשוט קורעת בידיים, כי זה בדרך כלל משחיר נורא מהר, אני פשוט לוקחת וקורעת ככה את העלים. אוקיי, עכשיו יש לי פה את הגבינת פטה, אפשר גם לשים פרמזן אם אתם רוצים, פרמז'ן, אבל לדעתי הפטה פה קצת יותר מתאימה. אני פשוט מפוררת אותה בידיים. ובינתיים לא אשים את כל הגבינה, אחר כך נראה אם אני אצטרך עוד. ואגוזים שקצת קליתי במחוות, אני פשוט עם הידיים מועכת, וככה מפוררת מעל, אפשר גם אגוזי פקן, זה גם הולך נפלא. טוב, לפני שנערבב, נסדר פה קצת, נשטוף ידיים, ואז נטעם. תראו זה יפה, זה כבר ככה, זה מהמם, זה פשוט מהמם. טוב. עכשיו אני שמה קצת לימון, אני לא שמה הכל, אני שמה קצת, בודקת אם צריך, אחר כך אני שמה עוד, תואמת, קצת פלפל שחור, שמן זית אני שמה רק אחר כך, בגלל שתיגענו את הרביולי ואת הפטריות ואת הברוקולי, אז את השמן זית אני מוסיפה בסוף, לראות רק אם צריך, אני מערבבת ככה את הכל. אימאלה, אבאלה, איזה סלט מהמם, אתם תכינו אותו, אני אומרת לכם, אתם, או אפילו, אתם לא תספיקו לשים אותו לשולחן, והוא הולך להתחסל, הולכים ללקק את האצבעות. עכשיו, לפני שאני מגישה, אחרי שאני מערבבת את הסלט, ולפני שאני ככה שמה אותו, נגיד על השולחן חגיגי או משהו כזה, אני אוהבת לשים עוד קצת פטה למעלה, בלי להרבב, ועוד קצת אגוזי מלך ככה, מלמעלה. בלי להרבב. וואי, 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 איזה סלט. עוד רביולי אחד פה. יא, ביי. יאללה, בוא ניתן את הסלט המושלם הזה. וואו. איך טעים הרביולים. קצת קריספי. ביחד עם הברוקולי והפלפל המתיקות של הסילן עם הבטטה שעולה כל כך נפלא עם החומץ הבלסמי עם כל הירקות האלה והבזיליקום וסלט. יש פה משחק מרקמים, משחק טעמים, משחק של צבעים, סלט מתפוצץ בפה. יש לי חברה, חברה טובה שלי, הכנתי את הסלט הזה לפני כמה שנים, באמת, מלא שנים, וכל פעם אני שדרגתי אותו, אבל לא הכנתי אותו כל כך הרבה. וכל פעם שאני פוגשת את החברה הזאת, היא אומרת לי, וואי, את זוכרת את הסלט הרביולי הזה שהכנת, את זוכרת את הסלט הרביולי, את חייבת להכין אותו שוב, חייבת... אז הנה, הכנתי את הסלט הזה סוף סוף, ובאמת לקח לי מלא שנים עד שהכנתי אותו שוב. ותקשיבו, זה באמת אחד הסלטים. זה פשוט סלט חגיגי שכיף להגיש אותו לאורחים, וכיף להגיש אותו לאירועים מיוחדים. תגישו אותו בהדלקת נרות, באמת, כולם הולכים להתפוצץ מהסלט הזה. הוא טעים, הוא מסביע. אפשר אפילו לקרוא לו תוספת אם רוצים, זה פשוט כיפי, כיף, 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 כיף וטעים לאכול את הסלט הזה. אז חבר'ה, שיהיה חג שמח, המתכון המלא נמצא כמובן באתר שלי, כנסו ותראו, ותירשמו לערוץ היוטיוב והפייסבוק כדי להמשיך להתעדכן בסרטונים שאני מעלה, גם אינסטגרם. ותודה רבה, תודה רבה שצפיתם בי, אני מאוד מקווה שנהנתם, ושוב, שיהיה חג שמח, ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.